מאיפה אני אתחיל? ראיתי בני נוער וילדים שמעלים חרם שעושים עליהם בבית ספר. אני ממש מזדהה איתם כי גם אני עברתי דברים כאלה. ולא בגלל שאני רוסייה או משהו. עושים גם חרם על ילדים שהם שקטים, ראשנים, וחושבים שהם חננות בגלל זה, כי הם שקטים מדי. ולא למדתי טוב בכלל, לא הייתי תלמידה מצטיינת, לא כלום. הייתי ביישנית, מה לעשות? אבל קטע אחד אני לא אשכח בחיים. הייתי צריכה לעבור בית ספר עם כמה ילדים מהיסודי, שעברנו ביחד לחטיבה. הייתה איזה מישהי שגם הייתי מדבר איתה בהסעות והיינו גרות ליד. אח שלי היה חבר של אח שלה. הוא התקשר לצאת איתו, אז בדרך שאלתי את אח שלי, תגיד, אתה יכול בדרך לשאול אותה אם היא רוצה לצאת לעשות סיבוב? אז היא אמרה, אני לא יוצאת עם חננות. מה פתאום את מתהפכת עליי, כאילו, באיזה קטע? מפה לשם הגעתי לכיתה, כבר התחילו לעלות אותי לפייסבוק, בזמנו לא היה לי פייסבוק. אני זוכר, ישבתי על הכיסא בשולחן, פשוט שמו לידי כל מיני פתקים כאלה שזה חננה וכאלה והסתלמו סלפי ושמו בפייסבוק או ברשתות חברתיות, היא לא היה שום דבר בזמנו, לא ידעתי אפילו מה זה הדברים האלה. כמה שזה נראה שטויות, אבל בתור ילדה נערה זה ממש, ממש כאילו קשה לקבל דברים כאלה שיש על הסטיגמות שאת אפילו לא יודעת למה את בכלל בחרם, למה, איך הגעת למצב הזה, כאילו בן אדם טוב, פתאום עושים על חרם, מאיפה זה מגיע בכלל בראש, מאיפה? מפה לשם הגעתי הביתה בוכה, אמרתי לאמא שלי, תעביר אותי בית ספר, למה אני לא מסוגלת להיות פה. לא הקשיבו לי וסיימתי את החטיבה בסוף. בסבל, אבל בסבל. אני נזכרת בזה וממש קשה לי שבא לי לבכות פשוט. היה לי כל כך קשה שפשוט הגעתי הביתה והתחלתי לחפש בגוגל איך, מה אפשר לשתות, אקונומיקה, דברים כאלה, ממש רציתי להתאבד ממש. יותר בא לי לבכות את זה שחשבתי על זה בכלל. לא הייתי מגיעה למה שאני היום. ואני גאה.